בתור סטודנט, אני באמת לא חשבתי שיהיו לי קשיים. אני ראיתי עצמי, לומד 3 שנים, מסיים את התואר, מתחיל לעבוד. אבל מציאות לחוד ורצונות לחוד. השוק העבודה מחפש ניסיון, ופחות מחפש מה למדת ומה אתה יודע. תכנית עצמה, כי בעצם מגשרת בין עולם הלימודים, בין הסטודנטים לבין התעסוקה. כי הוא נותן לך את הניסיון שחסר לך על מנת שתוכל להתקדם ולהצליח. במהלך ההתנסות, העובדים מתפתחים ומפתחים יכולת עבודה עצמאית. אחד הדברים הכי חשובים זה שהם מפתחים את האמונה בעצמם, את המסוגלות העצמית הזו שכל כך דרושה היום לעובד בעולם העבודה, כדי להפוך להיות פרודוקטיבי ולהפוך להיות בולט. כדי להצליח בתוכנית ולהיכנס אליה, אתה צריך כישורים פנימיים. אני ממליצה בחום לכל מנהל לטפח ולפתח כישרונות צעירים. השמיים הם הגבול מבחינתנו. השמיים חד משמעית הם הגבול. תוכנית המתמחים היא win-win-win situation. גם הצעירים כמובן מרוויחים ניסיון ושורת ניסיון בקורות החיים שלהם. הארגונים החונכים מרוויחים כוח צעיר, רענן, מלא מוטיבציה שמגיע מהאקדמיה לתוכם ועושה שינויים ועושה פעולות שתורמות לארגון. והאקדמיות שהופכות להיות רלוונטיות וכך מושכות אליהם יותר צעירים. תוכניות לעתיד הן להגדיל את התוכנית באופן משמעותי. מ-1,000 סטודנטים בשנה אנחנו רוצים להגיע ל-2,000, 3,000, 5,000 סטודנטים כבר בשנים הקרובות.